אז הגענו לכאן עד למסלול בערד כדי להראות לכם את כל מה שהולך פה מאחורי הקלעים בהכנות לאירוע הספורט המוטורי הראשון מסוגו בארץ, אליפות ישראל בדריפט. הולך להיות פה מלא עשן ומלא אנרגיות, אז תישארו איתנו כי אנחנו תכף מתחילים. טוב, אז אנחנו הבטחנו לכם שאנחנו נביא לכם פה חומרים ממש מקרוב, ואנחנו הולכים לעמוד בהבטחה הזאת. אז בואו איתנו, אנחנו הולכים לשאול אותם כמה שאלות. שלום, אפשר לשאול אותך כמה שאלות? בוודאי. אז קודם כל השם? ערן. ערן, נעים מאוד ערן. ערן, אפשר לשאול אותך ככה איך הגעת לתחום, מתי התחלת? התחלתי לפני איזה 5 שנים אצל אדם פרנק ב-MyWay, בבית ספר שלו, וזהו, הלכתי פעמיים, נהניתי והתחלתי את התהליך. ומה הכי מעניין אותך בתחום הזה? הדיוק, להיות מדויק, לרקוד עם מישהו לידי. ואפשר לשאול אותך ככה גם איך ההרגשה מאחורי ההגה? הרגשה מדהימה כשאתה מצליח, כשאתה לא מצליח זה כבר לא כל כך מדהים. בואו ניצמד לאיש ולאגדה, צחי אשכנזי שזכה פה לג'וב החלומות היום. צחי היום על עמדת המזניק. מה שלומך צחי? הכל בסדר גמור, בוקר טוב, צהריים טובים כבר. חם היום, לא? חם, אש. צחי, היום אתה על תקן המזניק. בוא תספר לנו איך הגעת לג'וב הזה, איך התחלת את התחום. אל תשאלו יותר טוב. בעיקרון אני מתעסק עם הדרג בארץ והמרוצים של הג'יפים בארץ, ואיכשהו השחילו לי את הדריפטים פה גם כן לתפקיד זוטר בהזנקה, שמסתבר שההזנקה בזוטר זה כל התפקיד מהכל פה. זה לעשות הכל מהכל. אבל בסדר, מתמודדים עם כל מה שיש והכל סבבה. מה קורה, חבר? הכל טוב, חם ומגניב. איך השם? שחף. נעים מאוד, שחף. שחף, אתה יכול קצת לספר לנו איך נכנסת לתחום? וואו, סיפור ארוך. אני מ-2002 בספורט המוטורי בישראל, מהראלי רייד, ראלי, ג'ימקנות, ולפני 3 שנים הבנו שהחלק הכי מעניין בספורט זה הדריפטים. הכי הרבה שואו, הכי הרבה נהיגה. ומשכתי לפה גם את הבן שלי, שאנחנו בסבבים, הוא מקודם היה פה למעלה, כן. מטורף, נשמע חתיכת דרך. אתה יכול לספר לנו קצת על הקשיים בדרך? הקשיים הם קודם כל במדינה, שהספורט עדיין לא יודעים שיש ספורט מוטורי בארץ ישראל. אנשים עדיין זה נשמע להם מוזר, מה, יש מסלול מרוץ בארץ? ולנו זה טריוויאלי. אז זה הדבר הראשון. הדבר השני זה הנושא הפיננסי. זה קווה... איך השם? ארמוז הגל. יש לנו תחרות ממש עוד שבועיים שהולך לעשות שמח פה לכולם. מרגש, פעם ראשונה שיש אירוע כזה בארץ. זה גדול, תחרות ראשונה, כן, מאוד מרגש. ואפשר לשאול ככה מה התחושות מאחורי ההגה במסלול? אז זה קודם כל אדרנלין גבוה, אבל הוא גבוה נשלט. זה לא מביא אותך לבלקאוטים או משהו, זה תמיד נשלט. זה מאוד כיף, כי אתה באמת שולט באיזושהי מכונה שהיא מאוד חזקה במשהו שהוא אספלט. האוטו נועד לנסוע ישר, לא על הצד. אז זה מאוד כיף, ומעבר לזה, איך אני אסביר? כאילו, התחושות, אתה רוצה לרקוד בתוך האוטו, מעבר לזה שהאוטו רוקד איתך ביחד. זה פשוט מדהים. אהבתם את התוכן שלנו? שימו לנו לייק ותפעילו את הפעמון, כי הולכים להיות פה רכבים שבחיים שלכם לא ראיתם בארץ.